שלום לכולם וברוכים הבאים לג'ימי טור, ג'ימי טורס. מדריך הטיולים מספר 1 בישראל, או כמו שאימא שלי מכנה אותי, מדריך הטיולים מספר 1 בישראל. מטרח! את ג'ימי טורס הקים לא אחר מאשר סבא שלי, זיכרונו צדיק לברכה, ג'ימי טורס. איי, סבא, איזה איש נפלא הוא היה. אהב את הטיולים, אהב את המטיילים, והוא תמיד פה איתנו. זה מקסים שאתה מאמין בזה. אמא, הגה. לא, סבא באמת תמיד איתנו. המשאלה האחרונה שלו הייתה שישרפו את הגופה ויפזרו את האפר ברכב, בג'ימי טורס. אז בזהירות עם המסטיקים על המאפרות. שלא ידבק לסבא. מוטרח! היום אנחנו נוסעים צפונה למלון בוטיק. צוות 2 דקות לעצירה. יאללה, תרדו. אוקיי, אנחנו אכלנו, שתינו קפה איכותי. עכשיו אתם מוזמנים להתקדם לעבר מלון הבוטיק. לאן אתם הולכים, חבריה? מלון הבוטיק הוא כאן. טרם! מה זה? בבקשה, מלון הבוטיק. 10 חדרים בעיצוב אישי, הישר מליין הקמפינג של So Good. אני בינתיים בקזינו. שמה ל-14, טרח! סליחה, אתה הבטחת לנו מעיינות חמים. מה הבעיה? יש מבצע ערכת קפה. את מרתיחה מים, ויש לך מעיין מבעבע אורגני אמיתי בוטיקי. בוטיקי! בברושור כתוב טיפולי אור לפנים. קחי את הסוף של הקפה, הנה, הכל בוץ, תמרחי אותו על הפנים, עושה אותך צעירה ב10 שנים. אדוני, אני לא מוכנה לזה, אני באתי הנה להתפנק. בכיף, אני מוסיף לך עוד חצי כפית סוכר, בוטיקית, וטרח! צ'ק אאוט מחר ב-12. ושלא תשתוללו לי עם המיני בר. מתכננים לצאת לקמפינג? בסונול תמצאו מגוון מוצרי קמפינג. ועכשיו מבצע מיוחד. ערכת קפה מושלמת ב-99 שקלים בלבד. שווה להיכנס לסונול. This is a קפה שחור. It's like sake, but without no sake. Only קפה שחור. Cheers. Drink. טראח!